שאלת אותו, מריא. אני רוצה לקרוא אף הסברים. היית צנוח. היית אמיץ. היית לוחם. אתה היית תחרותי גם. והצניעות שלך. זה מה שהובילה אותך לפסגה. אופק. כל הדברים האלה זה רק משאיר את זיכרונות. אבל תהיה אמיץ. אני, ביום שאופק התגייס לגולני, אני לא ידעתי. ולמעשה הגומתה שלי החומה עברה אליו, מהשירות הסדיר שלי. ואז הוא קיבל את הקומתה האדומה, וזה רק זיכרונות. אבל אני יודע, אופק, שתמיד עשית תפקידים בכירים בגולני, היית מחזיר את הקומתה שלי אליך כגאווה, כלוחם, כמפקד, אדם. היית אח, בן, נכד, דוד, מבריק, אישרת לי ולאמא חלל ריק, ולאחיות שלך ולסבתות. אתם קיבלתם את אופק בריא ושלם, וקיבלתי אותו מהעוד. אופק, תמיד אתה צייר אצלי לנצח, כי אתה היית ילד של אבא, ילד של פאפי אבא. נפרדתי ממך ביום ראשון. המגבת שהיא עליי, יום שישי אחרי שעשינו קידוש שבת, התנגבת במגבת. אחרות אופק זה רק מה שישיר לי לנצח. אופק אוהב אותך, אוהב אותך, ואתה כבר ילד של אבא אתה. תודה לכל החברים שלו, המפקדים, שעשיתם את הצד הכי טוב, שיתפתם פעולה. ואני רוצה להגיד לכם שהצוות שהגיע אלי הביתה ודפק לי בשתיים וחצי לפנות בוקר, אני חושב שאני בחלום רע. אבל אני אופק, אני נכשלתי, נכשלתי בך. היית לפני שחרור, היית לפני שחרור. למה לא שמעת לי, אופק? תבורך ותהיה משכבך בגן עדן. אוהב אותך. נתן, ואלוקים לקח את הטוב ביותר. את הגיבור. את הכי טוב הוא לקח. אני זוכרת איך אנחנו לא הופקדע. יום, כשחזרתי מהצבא, הוא שאל אותי, גלי, מה זה להיות לוחם? אמרתי לו, הכי טוב שאפשר. הכי טוב שאפשר. ואז הוא אמר לי, אבל אבא לא רוצה. אבא רוצה אותי בקריה. אבא רוצה אותי כל יום בבית. אמרתי לך, אופק, לוחם זה הכי טוב שאפשר. אבל רציתי שתהיה לוחם רק 3 שנים. לא לוחם לנצח. שמור על אבא ועל אמא, תביא להם כוחות. אנחנו נתחזק מאבא ואמא. אופק, אני כל כך אוהב אותך. סליחה שלא הייתי מספיק טובה. אני יודעת שלא הייתי מספיק טובה לך, אני יודעת את זה. נכון, לא דין. אבל מספיק מבט שלנו, אחד בשנייה. אנחנו יודעים הכל אחד על השני. הכל מספיק מבט, וידענו מה קורה איתי. מה אני מרגישה? מה אני חובה? איך עשית את זה, אופק? איך עשית את זה? איך? אוף שלנו.
מלאך שלנו, ילד טהור שלנו, ילד מוצלח שלנו. כמה תוכניות, כמה תוכניות היו לך, כמה דברים עשית, כמה דברים רצית לעשות. לא רצית למות, אתה לא רצית למות, אני יודעת, אני יודעת שלא רצית למות. שמרת על כולם, אבל הם לא שמרו עליך, הם לא שמרו עליך. אנחנו אוהבים אותך, אתה הגיבור שלנו. תשמור על אמא, תשמור עליו, הם צריכים אותך. אנחנו אוהבים אותך, הילד שלנו.